טוב, חזרנו עם חדשות בירוק ונפתח במבצע הניקיון השנתי הבינלאומי, הקלינאפ. קרן קיימת לישראל פותחת זו השנה השמינית ברציפות במבצע ניקיון שהתקיים ביערות, בפארקים ובחניוני קק"ל, בשטחים הפתוחים ובעשרות יישובים בישראל. וכל זה כחלק מאירועי יום הניקיון הבינלאומי בחסות הארגון מנקים את העולם. במבצע הניקיון משתתפים כ-40 מיליון בני אדם מ-120 מדינות שיוצאים לנקות את הערים, את החופים, את היערות ואת השטחים הפתוחים. אז השנה התקיים בישראל יום הניקיון הבינלאומי ב-26 בנובמבר. אז קדימה לניקיון. ועכשיו לזיתים מהנגב שהביאו את ישראל למקום השישי בעולם באיכות הזית. איך זה קרה? הרבה בזכות המעבדה המרכזית לגידולי הזית בתחנת המחקר של מנהל המחקר החקלאי גילת בשיתוף קק"ל. משם גם יצאו פתרונות מדהימים בכל הקשור בחקלאות מדברית במים מליחים והשימוש בהדברה ביולוגית. איתי רפפורט היה שם עם צוות חדשות בירוק. בואו נראה. הנה תראו את הלא יאמן, כל השפע הזה, הפירות, הירקות האלה, מקורם במים מליחים מהנגב. המקום הזה הפך לשדה הניסויים המרכזי בישראל לענף הזית. במקום הזה גם גילו את האפשרות לגדל במים מליחים זיתים משובחים במיוחד. אתם יכולים לראות כאן את הפרי שנאסף מהעץ. אנחנו שוקלים אותו, שמים על משקל, ואנחנו יכולים לדעת מה יבול הפרי שהתקבל מאותו עץ. כמובן, לא רק הזיתים זוכים כאן ליחס מיוחד, אלא גם השמן שלהם. כל בקבוקון כזה למעשה מייצג לי עץ שקיבל טיפול מסוים, שאני יודע את היבול שלו, אני יודע את רמת ההבשלה של הפרי, ועכשיו מה שנשאר לי זה לעשות אפיון כימי של אותו שמן. זוכרים? פתחנו ביום הניקיון הבינלאומי. אז אנחנו שמחים לספר לכם שהכנסת, כן, הכנסת שלנו, אישרה בקריאה שנייה ושלישית הצעת חוק ליום ניקיון לאומי. עד היום הובילה קק"ל בישראל את ימי הניקיון הבינלאומיים. בסיום החקיקה יעוגן יום הניקיון הארצי בלוח השנה, סמוך לחג הפסח. באותו יום לא רק ינקו את האשפה בשטחים הפתוחים, אלא גם יקיימו פעולות הסברה ופעילות חינוכיות נוספות ברוח השמירה על הסביבה. ואנחנו מסיימים כאן את המהדורה הירוקה. מחר נחזור עם עוד חדשות בירוק, אז ניפגש כאן באותה השעה. להתראות מחר.